אז האם יכול להיות שהקדוש ברוך הוא שכח אותי ובגלל זה אני עדיין לא נשואה? הקדוש ברוך הוא, לא יודעת, פספסתי את הזיווג שלי, בגלל זה אני עדיין לא נשוי. מה אתה אומר, אושריאל? שאלת השאלות. אני חושב שזו שאלה שכל רווק, כל מי שמחפש זוגיות, מחפשת זוגיות, שואל את עצמו ואת עצמה. ואני יכול להגיד לך, אדווה, שהכל פה תמום וגנוז בנקודה אחת. נקודה שכמה האדם רוצה להתחבר לנקודה שנמצאת בתוכו, שנקראת חלק אלוקה ממעל. והגודל שלה הוא עצום. רק מה? שיש הרבה הסתרים בדרך אליה. אז אנחנו פה, ונהיה גם בעזרת השם, בהמשך בכנס, נפגוש את האנשים ונספר להם באמת איך, מהי הדרך. כן, אז אנחנו באמת כאילו, אני חושבת שהנקודה היא שאנחנו בדרך במסע הזה, של שעוברים השנים, אז אנשים מאבדים את האמון בעצמם, בגודל שלהם, בעוצמה שלהם, במי שהם. אנחנו פשוט שוכחים כמה מדהימים אנחנו, כמה אנחנו ראויים לאהבה, כמה אנחנו מסוגלים. אנחנו רוצים לחזור קצת לתמימות הזאת של פעם, שכשהיינו ילדים היה לנו ברור שמגיע לנו אהבה, וידענו איך לקבל אהבה, ואנחנו הולכים לדבר על זה ולחזור לזה. איך אנחנו מסתדרים עם המסע, ועדיין אנחנו נמצאים בהרפיה. לגמרי. אני רוצה להוסיף על הדברים הנפלאים שאת אומרת, זה לא קיצ'י, שאומרים בוא תכיר את החלק האלוקי שבך, את החלק המאיר שבך. יש תהליך מאוד מובנה ומסודר שהבעל שם טוב הקדוש, הרב קוק מדבר עליו. איך אנחנו ניגשים ומוצאים ומגלים את החלק הזה בתוכנו, ממש בתוכנו. עכשיו, בטח שהחלק הזה בזמן משבר, בזמן של חיפוש, בזמן שהוא, אתה נמצא בין לבין, בין העולמות, אתה רוצה למצוא את החצי השני שלך, רוצה להכיר אותו, רוצה לפגוש אותו, יש קושי גדול. הקושי שם הוא מכביד, הוא יכול ליצור פחד ומתח ולחץ, ובשביל זה אנחנו פה היום. נכון, אבל פה בשביל להגיד עוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. זוגיות צריכה כלי, וההמתנה הזאת, המסע הזאת של השנים, זה לא בדיעבד, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, והוא לקח כל אחד ואחד, הוא לוקח למסע שלו, וזה הכל מדויק, וזה רק לטובתנו. ולטובת הצמיחה שלנו, ואת זה אנחנו הולכים ממש ממש לחוות ביחד, סדנה של העצמה, סדנה של חיבור לעצמי, סדנה של הרבה הרבה אור, ושנצא ממנה המון המון כוחות לדרך הזאת. מקסים, אני רוצה להגיד משהו אחד, שאני חושב שזו הנקודה שהרבה אנשים מרגישים אותה מאוד חזק. מרגישים שהזמן מתבזבז להם, מרגישים שהם עוברים עוד יום, ועוד חודש, ועוד דייט, ועוד מפגש, וזה לא קורה, והזמן הולך לרעתם. ומלמד אותנו, הבעל שם טוב, יסוד עצום, שאפילו שאדם לוקח מקל ומכניס אותו לאדמה, כתוב מבריאת העולם בדיוק כמה גרגירים ירדו פנימה, וכמה גרגירים שערו בחוץ. המציאות שלנו כל כך מדויקת, ואנחנו רק פשוט צריכים לתת לה את המקום הזה. ואם ניתן לה את המקום הזה, בשלווה, באמת, עם אמונה וביטחון פנימי, היא פשוט תקרה. הלחץ והמתח והחששות מפריעים לה לקרות. ואנחנו פה כדי להחזיר את עצמנו חזרה. להרגיע, לחזור להרפייה ולעשות להרצה הזה ולהגיע לחתונה מתוך רוגע. בדיוק. מתוך שלווה, ויש דרך לעשות את זה. למרות שהמסע הוא מלחיץ, לעשות את זה ממש מתוך רוגע. אז דבר אחרון שאני רוצה לומר, כן, זה ממש ככה. דבר אחרון שאני רוצה לומר, זה שאנחנו רואים גם דרך הטיפול שאנחנו עובדים יחד, גם בזוגות, גם דרך הסדנאות, אנחנו רואים שמי שמוכן, הדבר מגיע עד אליו. ממש. הוא נוקש לו על הדלת של הבית. נכון. עד כמה שזה מצחיק, אנחנו כל הזמן בתנועה החוצה, במקום לחפש רגע את התנועה הפנימה, התנועה הפשוטה, שלמצוא רגע את האיזון שלי עם עצמי, וכשמוצאים את המקום הטבעי הזה, הנכון, המדויק, הפשוט כל כך, דווקא שם נפתחות כל הדלתות. בעזרת השם, בשמחות אצל כולם. אמן.